ראית את התמונות והזדעזעת כמונו. ראית את המחזה ונדהמת כמונו. והבנת שמול הרוע הזה, מול הסתניות הזאת, אתה מוכרח לעמוד איתן. ואני חושב שנתת אתמול את הנאום החשוב ביותר בחיים שלך. אני צפיתי בלא מעט נאומים שלך כנשיא ארצות הברית, אדוני. וזה לדעתי היה הנאום הטוב ביותר שלך, החשוב ביותר שלך, נאום של אדם שהתעלה לרגע ההיסטורי, והבין מה הרגע שבו הוא עומד. והוא מבין שהמילים והמעשים של ארצות הברית בשעה הזאת יהדהדו עוד עשרות שנים צפונה, ויגדירו לא רק את היחסים של ארצות הברית ושל ישראל, אלא גם את המעמד של ארצות הברית בעולם המערבי, כמגדלור של מוסר ומגדלור של צדק ומגדלור שהולך לפני כל המחנה המערבי מול הרוע, מול בני השטן, מול האסלאם החולני, מול הטירוף האכזרי הבלתי נתפס של החמאס ואייסיס וכל